אז בסרטון הזה אתם תראו איך להשכיר רכב היה אחד מההחלטות הכי טובות בטיול, איך מישהו ברכבת ניסה לגנוב לי את המצלמה, איך ניסיתי להחזיר את הכסף מלעבוד אצל אחד מהחברים של אבא שלי, ואיך סוף סוף הצלחנו לחזור לארץ. יאללה, בוא נתחיל. אני רשמית כבר לפני כמה ימים תקוע בחול. כרגע אני בתוך השדה תעופה של ברצלונה בדרך ליוון, ששם האמת יש לי איפה לישון באי שקוראים לו פארוס. אבל כרגע יש לנו טיסה חזרה לארץ בשני לשביעי. לא בטוח שהיא תקרה, אבל כן התחילה הפסקת אש אתמול בלילה. פרק 3, חי את החלום. טוב, נחתנו עכשיו. השעה עכשיו 5:30 בערך. עכשיו אנחנו יכולים לקחת את המזוודות שלנו. אנחנו נצא לבחוץ, ואני כל כך עייף, אני כוח לעשות את זה. אבל האונייה שלנו לאי שם רק באיזה 3, אנחנו חייבים להסתובב פה. אנחנו עוזבים את אתונה בשעה 3, שיש לנו אונייה מאתונה לפארוס. אז יש לנו רק כמה שעות בודדות להתחיל להסתובב שם. עכשיו אנחנו מחפשים את הרכבת, יש לנו פה רכבת שמגיע ישר למרכז, אנחנו ניקח אותו ואז נסתובב שם קצת בזמן שנשאר לנו עד הפרי. כמה עולה כרטיס? מה? שומע, תבדוק שנייה מונית, אולי זה יותר זול. למה זה כזה יקר, הדברים האלה? 90 דקות, אחי. אבל את האמת שהמרכז ממש רחוק מפה, קשה לי להאמין שזה כאילו יהיה יותר זול. זה באסה? שיוצא יותר... עדיף כבר את זה נראה לי. טוב, עכשיו בסופו של דבר הוצאתי על כל הטיסות לפה ליוון שלא אמור לקרות. נראה לי בסביבות 2,000 שקל, אולי יותר. יש לי גם לחיות פה וכאלה. אז כשאנחנו נגיע לשם, אני אדבר עם הבן אדם שאנחנו יושנים אצלו, אם יש לו לארגן לי שם איזושהי עבודה. אם לא, יש לי איזושהי תוכנית ב' שאולי אני אצליח לעשות איזשהו מניע. טוב, אז סתם דוגמה, למה זה קצת בעייתי להיות נגיד תקוע בחול. כי נגיד הדבר הקטן הזה עלה 9 יורו, שזה אומר עוד 36 שקל, ואז ככה זה מתבסף ומתבסף ונהיה הרבה כסף בסוף. מה, זה לידכם, אחי? אחי, שומע, אני מסתכל לי על המצלמה, שעה. למה לי, אם אני נרדם, הלך עלינו, תומך. אם אני נרדם, אני נלחם. כולנו קמים בלי כלום. בוא. אבל כשאתה חושב על זה, החיים ממש רובלוקס. היינו בישראל, ואז טסנו לספרד, התקענו בספרד, הלכנו למקום אחר בספרד, ועכשיו אנחנו פה. אתה רואה, זוז. תשמע, יכול להיות שזה מי ביוב, אבל לא יודע. אנחנו רואים, מצאנו פה באיזה גירו, לא יכול לקחת סלט. מישהו עוד שנה. לא משחליניו. רק רפן. עם אנרגיות. No vegan fat on the boat, please. No? Vegan fat on the boat now. 53A, אתה... טוב, אז כמו שראיתם, בעיקרון אמרו לי שאסור לצלם פה, בגלל זה אני עדיין משתמש ב-DJI, אבל ככה נראה המקום. יש קומה למעלה של ביזנס, בחוץ יש את הים, כרגע אנחנו פה בערך 40 דקות, עוד לא יצאנו להפלגה, מחכים להפלגה. ההפלגה עצמה צריכה לקחת בערך 4 שעות, 3 ומשהו שעות, ואז אנחנו מגיעים שם לפארוס. קיבלתי פאקינג, סידר לי את השיער מחדש. טוב, המיקרופון שלי מת, אני לא יודע כמה טוב שומעים אותי, אבל אנחנו עכשיו הגענו כבר כאילו פה לפראוס, מחכים פה בתור. מה קורה? מה המצב? בסדר. מה שלומכם? בני! לא הגעת, הבן שלך הגיע. בסוף נגיע ביחד. הופה. מה אתה חושב על באמת, היה לי שאלה אליך. אני חשבתי אולי לנסות לעבור, אני כאילו צלם בעיקרון בזה שלי. כן. תגיד לי מה אתה חושב, לעבור כאילו פה בכל מיני עסקים, להציע להם, לעשות להם תמונות, נראה לך זה יעבוד כאילו פה באזור? יכול להיות. שיש לך חבר שהוא צריך איזה עזרה משהו, לא יודע.
יכול לעזור לו? אני לא יודע, צריך לעבור בעסקים. אני אעבור עם המצלמה קצת. אני אומר, אני אעבור, יש לי מצלמה כזאת גדולה. אני אנסה לעבור איתה. כן, אתה יכול לעשות צילום ואז... עכשיו אנחנו נלך לאכול פה במסעדה. אבל בגלל שאין לנו כל כך כסף, לי על הרעיון של אולי לנסות להציע להם שנעשה להם תמונות של קצת של דברים שם, כי אני עכשיו מצלם עם מצלמה מקצועית, ולבדוק אם זה אולי יכול להיות תחליף לשלם. נבדוק את זה עכשיו. I got a question. I'm a photographer traveling the world. I wanted to ask if I can maybe take pictures for your like website something and get like No, my restaurant. Okay? Yes, what is the problem? From my restaurant. not yours? Yes. Is the owner here? Yes. Can I talk to him? Sorry? Can I talk to him? No. No? He's not interested? Actually, Thank you. טוב, ניסיתי לפחות. יש מצב עכשיו שגיליתי של מידד, הבחור שנתן לנו להישאר במלון. לכלב שלו קוראים את השם שלי. קוראים לו אוריה. קוראים בשם שלי. שום את הפה. קיצור, יכול להיות שאני כלב. איך קוראים לכלב? כלבה, ג'יין. ג'י? למה מצחיק? היום דיברתי עם הזה שם של המלון, כאילו אם הוא מכיר מקום של מכוניות וכאלה, ושכאילו אני חבר של מידד וזה, ואז הוא חשב שכאילו אתה אבא שלי, מידד. גדול. אז הוא אומר לי, כן, you can maybe ask your dad, ואז אני אומר לו, לא הבנתי בהתחלה למה להתכוון, רק אחר כך הבנתי את זה. נכון, מידד, כן. גדול. מידד. טוב, סבבה. יאללה. אתם רוצים ללכת? נראה לי. יאללה. פאורוס הוא אי שבנוי בשביל מכוניות. זאת אומרת שאנחנו חייבים מכונית. הבעיה היא שניסינו להשיג רכב ולא נתנו לנו כי אנחנו לא בני 23. אז הגענו לבן אדם במיוחד לבדוק אם אולי אנחנו נוכל להשכיר את הרכב. We're looking to like rent a car for 3 days. From tomorrow? Can we from today? From now, it's good driver. From Israel, it's good driver, Mario. Okay. אנחנו בעקרון היינו אמורים להיות בישראל. לא. עכשיו, אבל איפה אנחנו? עכשיו אנחנו בנקסוס, לא נקסוס, סליחה. קיצור, מה אתה חופר? בקיצור? נאסוס. קיצור, אנחנו בפארוס. לא, אנחנו בנאסוס, אנחנו בפארוס, ואנחנו בעיר שקוראים לו... מה אתה חופר? שנייה, רגע, שנייה. בוא נתחיל לחפור, אחי. כל מה שרציתי להגיד, שהחיים פאקינג אי אפשר לדעת מה יקרה. היינו אמורים להיות בכלל בארץ, אתם הייתם אמורים להיות מונפצים בצבא. במקום אנחנו באיזה פנסי פלייס ביוון. אוריה, מה התוכן? גירו. למה? ככה הכי אחורה. קיצור, אחרי הרבה מאמצים הצלחנו להשיג רכב. זאת אומרת שהיום יש לנו מסע road trip. נוסעים. הגענו פה לגולדן ביץ'. זה כאילו בין החופים המרכזיים יותר פה באי. של פארוס. היה מאוד יפה. וואו. במחיר הזול של 60 יורו אפשר להזכיר פה גם מיטה, שזה אלה. זיל הזול. טוב, נתנו פה עצירה, כמו תמיד, one more גירו. כל גירו פה עולה איזה 16 שקל. אז גודמן צ'ינו. The best. ואז נמשיך לחוף הבא, יש לנו עוד כמה חופים טובים היום לעשות. היינו רעביניו, אז הוא כבר באחד השני. הוא באחד השלישי איכשהו, מה שמאחורי. לא הוא.
אבל זה מטורף. אחד כזה היה עולה 50 שקל בארץ. טוב, עכשיו אנחנו בחוף השני, נראה את האמת קצת פחות טוב. טוב, זה חוף הרבה יותר קטן, אבל יש בו יותר אנשים כזה, לא יודע. כולם אוכלים את האב. שומע, רוצה לקפוץ משם? נראה לי אפשר. בוא נבדוק. תשמע, נראה לי לא יודע, שם דווקא נראה שזה די עמוק. אתה רואה, הוא כאילו בקושי עומד כזה. הוא לא עומד. לא תשבור כלום, בוא כבר. סתם מדבר חרא, זה כן עמוק. שומע, אתה לא נראה לי עומד פה. אני לא יודע אם הוא עומד שם. כאילו, שמע, זה נראה עמוק. שאל אותו שנייה. כמה עמוק זה. יאללה, תקפוץ אתה קודם. לא, נראה לי, כאילו, כן. תשמע, אבל פה יותר עמוק בוודאות. פה. נקודה שם פחות עמוקה בוודאות. פה נראה לי אתה לא עומד, שם אתה כן. אמרתי לך. מה לא עמוק? אבל אתה ליטרלי לא עומד. אחי, אתה נכנסת לתוך המים. אני ראיתי אותך נכנס לתוך המים. שומע? אתה תופס? דופק לך דרון שוט. אם אתה קופץ קדימה לא. מי? מה? לא. נקפוץ ורפוסי. דפקתי את הפנים, אחי, דפקתי, לא, בליפלופ, פייסלופ. פחדתי שזה כאילו אני אהיה... איפה אני עומד? אני לא. פחדתי שאני אקפוץ ישר מדי. כי גם לא נראה לי עשיתי עם הידיים. כן? כאן זה טימיו? Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain. Listening to you heart pump out some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you'll wake up one day. Run to me, confess your love. At least just let me say that way. באמת חושב שזה הנוף אולי מספר אחד שראיתי בחיים, כאילו. אבל כן, תשמע, זה חתיכת טיול יצא בסוף. היה צריך להיות חתיכת טיול, אבל יצא חתיכת טיול. אבל את האמת שרק עכשיו אני באמת מעכל את זה. כאילו אתה... כאילו בשביל לעשות טיול של כזה 3 שבועות, כולם צריכים ממש לתכנן מראש וזה, וכאילו משהו שכנראה לא היה קורה אם האיראנים והיו בתקופה. גם לא היה שבוע, זה קצת פחות משבוע. היה 6 ימים. בסוף יצא לנו 111 עד השני. קוריי! It was late.
man? What the fuck, man? What the fuck trip? What the fuck, man? כן, זה בסדר. אחי, עוד איזה חצי שנה דבר איתי. אני הולך לעשות קעקוע של הפאקינג דבר הזה, אחי, זה היה פאקינג אינסיין, אחי. Very good, very good. Very good. Very good. Very good. נשגה אחרונה. נתראה בטיול הבא.